שמי אירינה פרנק מיטרני. את הפרנק הוספתי כי זה בעצם היה שם ילדותי, בשם פרנקו למעשה, אבל איפשהו הורדתי את הוו כדי להתחבר, אבל לא לגמרי. והתחלתי לכתוב בגיל מאוחר מאוד יחסית. לא יחסית, אלא ממש בגיל מאוחר. התחלתי לכתוב, אני חושבת, בגיל 50 בערך, כשאחותי נהרגה בתאונת דרכים. למעשה, קודם לכן, מעולם לא חטאתי בכתיבה. לא כתבתי למגירה ולא למתחת למגירה או מתחת למזרון, ולא הסתרתי דברים, ולא חשבתי מעולם שיהיה סופרת. ולא משום שלא רציתי, אבל באמת לא רציתי, כי אף פעם לא חשבתי על זה כאופציה. הייתי מפיקה טלוויזיה, די ידועה אפילו, וכשהפקתי את חבורת הילדים שלי, פלטפוס, שמאוד מאוד אהבתי אותם, תמיד קיניתי בהם, כשעשינו חזרות והם הביאו את החומרים שהם כתבו, ודיברו על החומרים, ודיברנו עליהם, וערכנו אותם, וחשבנו מה ייכנס לתוכנית, מה לא ייכנס, איזה מערכון לא ייכנס לתוכנית. והתלבטנו מעט, אבל כל פעם הסתכלתי עליהם משתוממת, על השבעה חבר'ה המופלאים האלה, הנפלאים האלה, שהיו מוציאים ככה, כהפחת יד, היו מוציאים מין טקסטים כל כך יפים וכל כך מקסימים, עם אווירה כזו, לא רק של פעם ותמימות של פעם, אלא גם בקו התפר הזה של הדמיון והמציאות שהתערבבו ביחד. וזה נראה לי דבר נשגב ביותר, הכתיבה בפרט שלהם איפשהו. ומאוד מאוד אהבתי את זה, אבל באמת עד שאחותי נהרגה לא חשבתי קודם לכתוב. זה לא עלה בדעתי. ואין ספק שכאב גדול מאוד כנראה גורם לשינוי, הופך את נשמתך עליך. וכל קרביך בעצם יוצאים החוצה. וביום ה-30 הרגשתי שזו הדרך שלי בעצם להתחבר לאחותי. והחלטתי לכתוב את זיכרונות ילדותנו בשכונת ואדי סלים בחיפה. היות והיינו משפחה רומנית בוואדי סלים עם בין הרבה מאוד ערבים וספרדים מסוריה ולבנון ומרוקו. ואנחנו היינו איזה אי קטן של כמה משפחות רומניות שהשתלטו שם בוואדי על אחד הבתים. ואת הילדות הזו שהעליתי אותה באוב ביום ה-30 של אחותי, היא הציפה אותי, ואני חושבת שמהמשפט הראשון שהתחלתי לכתוב, חשבתי על המשפט כל בית צריך מרפסת. וזה הביא אותי בעצם לספר הנעל, שלשמחתי המשפט הזה הפך לדעתי איזשהו משפט מפתח, כי אין כמעט יום או שבוע שאתה לא פותח עיתון, ואתה רואה שכל משהו צריך משהו, שלא לדבר על חוק המרפסות הנוראי עכשיו, שראש הממשלה שלנו, מר ביבי נתניהו, רוצה להעביר, אבל זה הפך להיות ממש מושג מושרש בחברה הישראלית. אני מקריאה מתוך ספרי כל בית צריך מרפסת בהוצאת ידיעות אחרונות, שלזכותם יאמר הם היו ההוצאה היחידה שהסכימו להוציא את הספר לאור, ואחר כך אחרים קצת אכלו את הכובע. זה אני מוכרחה לומר. בגדים ממוחזרים. ביום שישי אחר הצהריים אנחנו מתלבשים חגיגי ומטפסים את כל העליות והמדרגות מביתנו ברחוב סטנטון לאדר אלית לרחוב הס. אחותי ואני מדלגות בהשתוקקות, עם חדווה בלב ומתח, איזה בגדים יהיו לנו הפעם. אבא ואמא הולכים מאחורינו, בכבדות אופיינית לאנשים שכבר לא מצפים לכלום. לאמא היו בני דודים, סמי ופימה, שלהם שתי בנות. הם נחשבו מהמעמד הבינוני וגרו באדר הכרמל. לסמי ופימה לא רק שהייתה עבודה קבועה, פימה כאחות בית ספר וסמי כמנהל בכיר בנמל, היו להם גם קרובים רחוקים באמריקה, והרי ידוע שמי שיש לו קרובים באמריקה בר מזל הוא. לא היה דבר מובחר יותר מאותה כתובת תלומה באמריקה, שאתה מקבל ממנה חבילות של בגדים או קופסאות שימורים שיהיו לילידים בארץ בתקופת הצנע מה לאכול. אחרי שלקחו לעצמם את הבגדים המובחרים,
נתנו לנו לבחור בכל מה שנרצה, חוץ מהאוכל שהשאירו כמובן לעצמם. פימה בודקת לספי ולי את האוזניים, הציפורניים וכמובן את, את השיער בחיפוש אחר כנים, שכן לא לחינם הייתה אחות בבית ספר. ולאחר שנמצאנו נקיות למאדרין לטעמה, מביאה פימה את המשלוח האחרון שהגיע זה עתה מאמריקה. אנחנו מתנפלות על הרימה, ואני שולפת בזריזות חולצה חומה שנראית לי משובחת, ואומרת לאחותי שאני נגעתי בה ראשונה. אחותי אומרת שהיא בכלל לא רוצה את החולצה הזו, ומוציאה מתחת להרימה את החולצה הכי יפה שראיתי במחיי. חולצה מבריקה בצבע כחול עמוק, שמתלבשת על הגוף כמו מעטפת. ואני לא מבינה איך עינה החדה של אחותי מצליחה תמיד לשלוף את הבגד היפה ביותר והאדור מכל הרימת הבגדים המשומשים. אחותי שרואה שאני מקנה בחולצה הכחולה שלה, שולפת לי גופייה אדומה, ואומרת לי ללבוש אותה עם החולצה, עם החצאית החומה, כי זה יהיה מצחיק. אני שואלת אותה למה אני צריכה להתלבש מצחיק, והיא אומרת לי שאם אתה לובש בגד מצחיק, אנשים חושבים שתכננת את זה כדי להיות מצחיק, כי עדיף להיראות מתוכנן מאשר אני.